זה משה רבנו השיג. משה רבנו השיג את הסוד הזה, שבירתם מטהרתם. כשמשה רבנו ראה שעם ישראל יצא ממצרים, 49 יום הלכו עד שקיבלו את התורה, זכו, קיבלו את התורה, עלו למקום רוחני מאוד גבוה. עם ישראל ביציאת מצרים ובמתן תורה עלו למקום רוחני מאוד גבוה. כשמשה רבנו ראה שהם עשו את העגל, מה הוא הבין? מיד צריך לעשות שבירה. צריך להוריד את כל המדרגות, הכל, כל הקדושה שירדה עכשיו לעולם בלוחות הברית, צריך לשבור אותה, להחזיר אותה לשמיים, בשביל מה? בשביל מה? כדי לברוא עולם חדש. עכשיו הקדוש ברוך הוא יברא עולם חדש. מיד מה עשה משה רבנו? אז כתוב בפרשת כי תישא, והתנפל לפני השם 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכלתי, מים לא שתיתי. משה רבנו לא עזב את הקדוש ברוך הוא. זה היה עד ראש חודש אלול, באותו זמן, ואז בראש חודש אלול משה רבנו, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, עלה להר סיני לקבל תורה חדשה, לוחות חדשים. הכל מתחיל מחדש. זה הדרך, ואת זה השיג משה רבנו. כשהסופר מסיים לכתוב את התורה, אז אני אומר, איך הוא צריך לעשות? הוא אומר, הוא כותב, לעיני כל ישראל, זה היה 3 מילים אחרונות, לאחר מכן הוא צריך להשאיר את הקלף, את הקלף ריק. עד סוף העמוד צריך להישאר שם קלף ריק. ואחר כך, אז אחרי לעיני כל ישראל יש קלף ריק. אחרי הקלף ריק, מה מגיע? מה יש אחרי הקלף ריק? הקלף האחרון של התורה. מה יש אחרי הקלף האחרון של התורה? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אז מה זה הבראשית? בראשית, שאם אדם יזכה להחזיק מעמד בזמן הקלף הריק. מה זה הקלף הריק? הקלף הריק זה, הרי משה רבנו לקח את כל האותיות של התורה, החזיר אותם לשמיים. האותיות זה ההשגה של האדם. זה החוכמה שאדם מקבל. אדם מקבל חוכמה, זה נקרא שמצטיירים בתוכו האותיות של התורה. ברוך השם, הוא לומד, הוא מבין, הוא מחזק, הוא יודע הדברים. הוא כבר הולך בדרך טובה, בדרך נכונה. אבל כשאדם עובר את השבירה, האותיות פרחו לשמיים. ואז מה קורה אצלנו? ואז אנחנו נמצאים בקלף הריק. מה זה הקלף הריק? אין אותיות. אין אותיות, אין, אדם לא מבין כלום. אין לו השגות, הוא לא מבין שום דבר. אז הוא עובר את הדבר הזה. זה הזמן הכי קשה. השבירה והקלף הריק זה הזמן הכי קשה. מכיוון שכל המוחין מסתלקים מהאדם. וכל צדיק וצדיק, אומר רבי נתן, חייב לעבור את זה עשרות, אומר ככה, אלפים ורבבות של פעמים לעבור את השבירה ואת הקלף הריק. וכל פעם, אחרי כל זה, מגיע בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בוראים לאדם מדרגה ודרך חדשה, ואז הוא שוב פעם מתחיל ללמוד את התורה. ועוד פעם הוא מתחבר ותהיה שבירה, עד שהוא יגיע לתיקון שלו. היה אחד מגדולי הצדיקים, רבי מנחם מנדל מיוטבסק, כתב ספר מאוד חשוב בחסידות שנקרא פרי הארץ. הוא היה נחשב, הרבה פעמים הזכרנו אותו בעבר, הפרי הארץ היה נחשב גדול תלמידי המגיד ממזריץ'. המגיד ממזריץ' היה ממשיך דרכו של הבעל שם טוב. והיה לה חבורת תלמידים מאוד לא פשוטה. למגיד היה חבורת תלמידים מאוד לא פשוטה. מי היו התלמידים של המגיד? נועם אלימלך, רבי זוצ'ה, רבי לוי יצחק מברדיצ'ה, בעל התניה. כל אלה היו התלמידים של המגיד. בחבורה הזאת, הפרי הארץ היה נחשב גדול לתלמידים. פרי הארץ עלה לארץ ישראל. בעלייה, זו העלייה החסידית הראשונה, הוא עלה לארץ ישראל פרי הארץ. כשהוא הגיע לארץ ישראל, הוא היה כותב, היה נהג לכתוב מכתבים לתלמידים שלו שנשארו בחוץ לארץ. וכתוב באחד המכתבים, זה מודפס בסוף ספר פרי הארץ, הוא כותב באחד המכתבים, הוא אומר, וכשהגעתי לארץ ישראל, הסתלקו ממני כל המוחים. הייתי מתפלל כמו ילד בתלמוד תורה. הייתי קורא את המילים מילה אחרי מילה. זה פרי הארץ שהיה אצל המגיד, הוא היה מתפלל עם הכוונות הכי גבוהות של רבנו הארי. המגיד העיד על פרי הארץ, זה עדות של המגיד, שפרי הארץ היה רואה מלאכים בשעת התפילה שלו. המגיד היה מעיד עליו. צדיק כזה בא להשגה, כזה נוראה של פרי הארץ, שהוא הגיע לארץ ישראל, הכל הסתלק ממנו. הוא אומר, 10 חודשים התפללתי כמו ילד בחדר, כמו ילד בתלמוד תורה. הכל אף פרח ממני הכל. הוא אומר, אבל אחר כך התחלתי להשיג את כל הנועם ואת התורה של ארץ ישראל, כל ההשגות של ארץ ישראל. הוא אומר, פרי הארץ, וזה גדול לאין שיעור מכל מה שהשגתי בחוץ לארץ. זה הבחינה אצל פרי הארץ, מה שהוא עבר. זה הייתה השבירה, הגיע לארץ ישראל, נשברו הכלים, ובדרך היו לו הרבה הרפתקאות, עבר
עשרה חודשים את הדף החלק. סוף התורה זה הדף החלק, אחר כך התקיים בו בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. ברא בריאה חדשה. אז זה אנחנו צריכים לדעת, כל אחד מאיתנו צריך לעבור את המהלך הזה. כל אחד מאיתנו צריך לעבור את הזמנים האלה של השבירה של הדף החלק. אבל כתוב, יש ספר שמיוחס לאברהם אבינו, אחד מהספרים העמוקים ביותר שיש בידינו, זה נקרא ספר היצירה. ושם כל סודות הבריאה כתובים בספר היצירה. ואומר, שם כתוב בספר היצירה יסוד מאוד גדול. אז ספר היצירה אומר שלוקחים ספר תורה ורואים את האותיות כתובות על הספר, אז האותיות זה סוד הערת החוכמה. מדוע? כשאנחנו קוראים את הפסוקים, אנחנו קוראים את המילים, אז אנחנו מחכימים. לכן האותיות הן נקראים סוד החוכמה. אומר ספר היצירה, ומה הסוד של הקלף הריק? האותיות שכתובות על הקלף זה החוכמה. אבל הקלף עצמו מהו? אומר הספר היצירה, והקלף הוא מספירת הכתר. יותר גבוה מהאותיות. אז זה, כל פעם שמסתלקים כל המוחין מהאדם, אז עכשיו הוא בספירת הכתר. רק מה? בעולם הזה לא יודעים את זה. לא יודעים שבזמן הסתלקות המוחין אתה במקום יותר גבוה מזמנים שכן יש לך עכשיו אור גדול ומוחין. דווקא בזמן ההסתלקות אתה עולה למקום חדש מאוד מאוד גבוה שנקרא הכתר, ומכיוון שהוא כל כך גבוה אז הוא לא יכול להעיר בתוכנו, לכן נראה לנו שאנחנו בחושך, אבל אנחנו באמת לאמיתה אנחנו לא בחושך, אנחנו באור מאוד גבוה. רק מה עושים הלכה למעשה? הלכה למעשה מה נעשה? אומר רבי נתן, כל הנקודה היא לדעת את הסוד של ההמתנה. להמתין, תחכה, תמתין עד יעבור הזמנים האלה. ועוד מעט, תמיד צריך לזכור, כי כל שבירה שיש בעולם, שהיה בכלל עם ישראל בפרטיות, בפרטי פרטיות, לכל אחד מאיתנו, אין שום מקרה יוצא מהכלל הזה. שכל שבירה זה אך ורק בשביל לגלות לאדם, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. לגלות לאדם עולם חדש, השגות חדשות, דרך חדשה, וזה חייב להיות לכל אדם, ואין שום כלל. רק מה? אז שאנחנו לא נתבלבל. שבזמנים שהדף חלק, לא נתבלבל מזה. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.